אז שלום, אנחנו רוצים לדבר היום על הדיון שיש היום עם הנשיא טראמפ, עם הממשל האמריקאי לגבי הסכם שקוראים לו עסקת המאה על יהודה ושומרון, שבתמצית העסקה יש בה צדדים חיוביים ושליליים, ולדבר על המשמעות הרוחניות שלה. הצדדים החיוביים שהיישובים ביהודה ושומרון כולם מקבלים הכרה רשמית יותר וחזקה יותר ומחילים שם את החוק ומספחים אותנו מדינת ישראל, והשליליים זה שעל 70% משטחי יהודה ושומרון מקימים מדינה פלסטינאית בתנאים כאלה ובתנאים אחרים שאומרים שהערבים לא יעמדו בהם, אבל כן יש הכרה בכך שיקימו שם מדינה פלסטינאית, אם הם יכירו בה, אם הם יעמדו בתנאים, ושבירת המדינה הזאת תהיה מזרח ירושלים. וכולם שמחה גדולה והצלחה גדולה, מושרים ושמחים וצדק מהחלקים הטובים של התוכנית. ואני אומר לכולם, רגע, מה אתם כל כך שמחים? רוצים להקים מדינה פלסטינאית שבירתה מזרח ירושלים, ואתם שמחים? איך שמחים? למה שמחים? אמרו לי, תראה, יש פה צדדים חיוביים, אבל יש פה הצהרה שלילית. אמרו לי, מה זה הצהרה? אין איזה משמעות יש להצהרה. אז אני רוצה לדבר אתכם על משמעותה, משמעות של מילים. במיוחד עכשיו, שאנחנו נמצאים בימי השובבים, כמו שכולנו יודעים שבימי השובבים, עיקר התיקון זה תיקון המילים, דיבור. כי אדם אומר, מה אמרתי? מה קרה? מה זה אמרתי? אז אמרתי, יש לה אמירה משמעות, ואני רוצה לספר לכם סיפור. יש גמרא שמספרת, אחד הסיפורים הכי אולי כואבים והכי משמעותיים בהיסטוריה של עם ישראל, שמתחיל בהצהרה של לכאורה חסרת משמעות. היה אדם, שאני במפורש לא רוצה לומר את שמו, אבל בהמשך הדברים תשמעו את שמו. שהוא היה אחד מהתלמידי חכמים הכי, הכי, הכי חשובים בעם ישראל. הגמרא אומרת שכשהוא היה לומד תורה עם אחיה של עוני, אז כל חכמי ישראל היו נחשבים לפניהם כמו עשבי השדה. איך זה נשמע? לתורה. לתורף, נכון. הגמרא אומרת שכל פעם שהם היו יושבים ולומדים, היו יוצאים חידושים שאין כדוגמתם. פעם שחידושים האלה הם ממש היו כמו מעיין מתגבר ונער שאני לא פוסק. והוא היה נחשב כאחד מהאנשים היותר בני תורה, גדולי הדור, תמיד חכמים של ארץ ישראל. והנה יום אחד באים אנשים ומציעים לו עמדה שלטונית חשובה. אמרו לו, אתה מוכן לשלוט עלינו, למלוך עלינו? אז הוא אומר להם, בשביל מה לי? למה אני צריך את זה? כאילו, מה אני צריך את הכאב ראש הזה? הוא לא, אתה אדם תמיד חכם, אתה ירא שמיים, אתה איש עם עוצמה, עם יכולת, עם כוח. בוא בבקשה, נשים אותך עלינו כמלך. אמר להם, תראו, אני לקוח להתווכח עם אנשים. אם אתם מקבלים אותי, תחתימו לי שאתם מקבלים אותי לכל דבר ועניין. אמרו לנו, נחתום, נסלח איזה מסמך. נסלח למסמך, אנחנו מקבלים את פלוני להיות מנהיג שלנו לכל דבר ולכל עניין. אמר להם, גם אם אני אתן מיסים, גם אתם אתן מיסים. וגם, ומה שתגיד אנחנו נעשה? אפילו לעבוד עבודה זרה? הוא אמר, מה, אתה השתגעת? אבל אני לא אגיד לכם לעבוד עבודה זרה. אבל, אני רוצה עוד שתהיו, שאתם אחריי בישו במים. אתה יודע מה? אחרי חבר שם המים. חתמו כולם, חתם גם אחיה של אני. מי האיש הזה? ירובעם בן נבט. חכמים לגמרא אמרו, איך אחיה של אני חתם על מסמך כזה? אחיה אמר, אלא ידעת שחבר שלי, התלמיד חכם הגדול הזה, הוא יעבוד עבוד הזה. אין סיכוי בעולם. אז אם זה המשפט שהוא רוצה שאני אחתום עליו, אני אחתום עליו. העיקר שהוא יחליף את המושחתים. אגב, מי זה היה מושחת?
רחבעם, כן? והחתימה הזאת, יש לומר שערורייתית, כן? היא זאת שהפילה את מלכות ישראל, כן? כי יש ערך למילים. יש ערך למילים, יש בגמרא, הרבה ביטויים שהמשמעות שכתוב עליהם, שגגה היוצאת מפי השליט. לפעמים אדם אומר מילה, יש לה מילה כוח. יש לי מילה כוח, וכשאתה אומר לירובעם בן נבט, אני מוכן ללכת אחריך באש ומים, אפילו בעבודה זרה, אז בסוף זה מה שיצא. אפשר לומר שיש פה פוליטיקה, ויש פה... הכל נכון. הגמרא מסבירה שבאמת ירובעם בן נבט לא התכוון באמת לעבוד עבודה זרה. זה לא היה העניין שלו, הוא היה תמיד חכם, אלא מאי. אומר ירובעם, יש פה איזה בלגן, כן. אם אני אבוא, אם כל עם ישראל לירושלים, ויש שני מלכים, אחד ירובעם ואחד רחבעם. רחבעם היה מלך הכי גרוע שיכול להיות מבחינת האישיות המלכותית, כן? לא חכם, לא מנהיג, לא מקצועי, למרות שהוא היה בן של שלמה, אבל לא, לא היה... לא היה בהתאם, לא כמו דוד ולא כמו שלמה. עשה את כל התאויות האפשרויות, כן? וירובעם היה תותח רציני. לא לחינם, 10 שבטים הולכים אחרי ירובעם בנבט, ושני שבטים אחרי הולכים אחרי רחבעם בן שלמה. כן? אז אומר ירובעם, אם כולם יעלו לירושלים לרגל, ויראו שרחבעם יושב בבית המקדש, ואני עומד, יגידו, הוא המלך ואתה משרת. מה נעשה? איך נצליח לנטרל את הבעיה השלטונית הזאת, המשילותית הזאת? אומר ירובעם בן נבט, אין לי ברירה, אני חייב להוציא אותם שלא יגיעו לבית המקדש. אומרת הגמרא, הוא שם שומרים סביב ירושלים כדי שלא יעלו שומרים, לא יעלו לבית המקדש, ולייצר להם תחליף. הרי אי אפשר שיהיה, אין בית המקדש. אז הוא הקים את עגל הזהב בדן ועגל הזהב בית אל. אמרו, היהודים מכירים את זה עוד ממצרים, עבדו לאלים המצרים, לכבש, היה להם עגל, אפשר למשוך אותם לשם. זה הסיפור של ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט לא היה לו מטרה באמת לעבוד עבודה זרה. הייתה לו מטרה לשלוט. והתוצאה הייתה, כמו שאתם שומעים. יש ערך למילים, זה אולי סיפור דרמטי, זה סיפור מזעזע. אתה לא יכול לומר, אני מוותר על ארץ ישראל. לא יכול. כמו שאתה לא יכול לומר, אני מאמין בישו. מה אמרתי? מה קרה? אסור לומר? תגיד, רק תגיד. אתה לא יכול להגיד, נכון? כל אחד מבין שזה אמירות שלא מקובלות. אתה לא יכול לומר דבר שהוא לא אמיתי. אתה לא יכול לומר, אני אוותר על השבת. אין לך שום רשות. לא רק שאין איזה שום רשות, יש גם כן ערך למילים האלה. אתה לא יכול, אין, אסור לאדם לומר, על פי הלכה, אסור לאדם לומר, אני לא מאמין באלוקים. סתם, כאילו, לא, בשיעור זה כדוגמה אפשר לומר. אבל לומר, אתה תופס אותך מוחס בדרך, ואומר, תגיד שאתה מאמין בזאוס, או לא יודע, כל מיני אליל אחרים, אסור לך לומר. אסור לאדם לומר, אפילו במילים. אפילו בצחוק? בצחוק? גם לא. כאילו זה דבר שיש דברים שלא אומרים. ולהגיד על עצמך דברים אותו, אסור לאדם לומר לשון הרע על עצמו? בכלל כאילו? בכלל, לא כאילו, ממש. אסור לאדם לומר לשון הרע על עצמו. אסור לאדם לומר לשון הרע על ארץ ישראל. אסור לומר על ארץ ישראל, ארץ קרה. קר פה בארץ ישראל. המזג האוויר פה לא כמו צרפת, לא כמו איטליה. פה קצת קר, פה קצת חם, פה קצת ככה, פה יש רוחות, פה מזג אוויר. אסור לומר. אסור לומר, הכבישים בארץ ישראל פחות טובים מהכבישים בניו יורק. לומר, רק לומר. ארץ אוכל להתושביה.
יש ערך למילים. ואתה לא יכול להגיד, אני מוותר על ארץ ישראל. בוודאי לא. בשעה שעל זה יש מאבק. הרי על זה מאבק. מה הפירוש הדבר הזה? אלוקים מבטיח לך את ארץ ישראל, ואתה אומר, ויתרתי? רק במילים, לא התכוונת באמת. אומר לי החבר עכשיו מארצות הברית, שדיברתי איתו, הוא אומר לי, מה, תסתכל 20 שנה קדימה. אבו מאזן ימות, ההוא ימות, זה יחיה, יבואו מנהיגים אחרים, יגידו, רגע, לפני 20 שנה ויתרתם על ארץ ישראל, נכון? הסכמתם להקים מדינה פלסטינית, אז בואו נמשיך משם. מה תגיד? מה תגיד? כבר ויתרתם. ויתרו כבר. ויתרו על חצי ירושלים. מי יש לך לוותר? של אבא שלך שאתה יכול לוותר? כל מילה של ויתור שאתה אומר, זה כבר עובדה, זהו. מפה נמשיך לדון הלאה. אז זה נכון שיש הרבה מעלות טובות לכך שמכירים בהתיישבות ביהודה ושומרון, וכל מאחז שמישהו פעם הקים, הופך להיות יישוב קבע, ולא יפנו יותר שוב בתים. וזה, כן, ברוך השם, זה רווח נקי. אבל תמורת זה... אבל זה רק בתנאי מסכים ל... לא, בלי שום תנאי. אבל המציאות היא שאנחנו... זה בכל מקרה? זה לכאורה בכל מקרה, לפי ההסכם בכל מקרה. הם חתמו על ההסכם? הם לא, הערבים לא חתמו על ההסכם, כי לא שואלים אותם. אבל האמריקאים חתמו על ההסכם. אנחנו חתמנו? ראש הממשלה, לא יודע אם הוא חתם, אבל הוא הצהיר שהוא מקבל את ההסכם. וזאת הבעיה, ההצהרה. ההצהרה הזאת היא הצהרה שיש את הבעייתיות. אמרו לי, כבוד הרב, מה אתה רוצה? זה פוליטיקה. מה זה פוליטיקה? חיים זה לא פוליטיקה. חיים זה אמת, אתה חי. אתה לא חי במשחקים. זה לא משחק החיים. ומילים זה לא משחק. ומילים יש ערך. אז אתה אומר, מה זה משנה? בפועל הערבים לא יקבלו את התנאים של טראמפ, וממילא לא תקום מדינה פלסטינאית. זה באמת דבר שיש בו הרבה היגיון. אבל בסופו של דבר, אתה צריך לחשוב את... מה? אבל זה אמירה. זה אמירה. גם אם לא יסכימו היום, הם יסכימו מחר. ולא היום, יסכימו בעוד 5 שנים, ומה תעשה בעוד 5 שנים? חכמינו מספרים ש... כאשר בני ישראל נשבעו לגבעונים, שיתנו להם מקום לגור בארץ ישראל, זה היה ברמאות, כן? הגבעונים לא באמת היו כנים ואמיתיים. הם באו, גבעון, אתם יודעים איפה זה גבעון? גבעון זה ליד גבעת זאב, כן? אם אתם, כביש 443, יש יישוב נקרא גבעון, שם גרו הגבעונים. היו ליד ירושלים. באו הגבעונים, שהם משבעה עמי כנען, והתחפשו לאנשים שהגיעו מארץ החוקה, לקחו לחם יבש, בגדים בלויים ומטולאים ונעליים ישנות, ומלא אבק, כן? ובא ואמרו, באנו מארץ החוקה, שיקרו. וקורטים, ישוע וזקני ישראל קורטים איתם ברית, ונשבעים להם. ואחרי כמה ימים מסתבר שהם שיקרו. הם לא באו מארץ החוקה, הם באו מארץ ישראל. ועם ישראל מאוד כעס, כאילו מה שיקרתם, אבל אמרנו בפה מילה, אנחנו נעמוד בדיבורנו. נעמוד בדיבורנו, כי מילה זו מילה. אנחנו לא נפר את המילה שלנו. יש כוח למילים, יש כוח למילים, ו... כמו שבני ישראל לא היו יכולים להפר את השבועה שהם נשבעו לגבעונים. למה? כי זה פשוט לא מכובד, זה חילול השם. אמרת מילה, אתה צריך לעמוד מאחוריה. גם לא קל למדינת ישראל להפר מילה שאמר ראש הממשלה מול קבל עם ועולם, שהוא מסכים לתת את 70% מיהודה ושומרון לערבים. מה? אז מה זה עוזר להסכם הזה? אבל אם הם יעמדו בתנאים והם לא יעמדו בתנאים. או, אז שאלה מותר לי לומר דבר בהם. אז זה בדיוק הסיפור שהזכרנו מהתחלה מקודם על ירובעם בן נבט. הרי מה אמרו לאחיה? אם ירובעם יגיד לעבוד עבודה, אין סיכוי שיודע, ירובעם יגיד לעבוד עבודה זרה. ירובעם הוא חדיק וישר ונחמד. אז למה שהוא יגיד לעבוד עבודה זרה? כמו שגיד, הרב הראשי יגיד לעבוד עבודה זרה.
אם הרב הראשי יגיד עבודה זרה, נעבוד עבודה זרה. זה היה בדיוק המשפט שהחייה אמר, כן? גם זה אסור לומר. גם זה משפט, אתה לא יכול לומר משפט כזה. כי למילים יש כוח, ובסופו של דבר, עם ישראל עבד את העגל הזה, מירובעם בן נבט עד גלות עשרת השבטים. שזה מאות שנים, מאות שנים. עובדים שני עגלים, אחד בדן ואחד בבאר שבע, ואלה העגלים שמפצלים את הממלכה, גורמים לעם ישראל לעבוד עבודה זרה. רוב מלכי ישראל היו עובדים עבודה זרה, חוץ מיהוא ועוד אחד. וזה מצב לא בריא. מצב לא בריא שעם ישראל עובד עבודה זרה. שוב, לא מרצון כל כך, כן? כי היה מעמד של אליהו בהר הכרמל, שאומרים השם הוא אלוקים, היו רגעים שבהם הם התפכחו מהאלילות הזאת. אבל רוב ימי מלכות ישראל אדמתם, היו מלכות שבהם הם הולכים אחרי העגל, וזה טעות. וזה שוב מתחיל מאמירה לא נכונה. תהיה קנה, יש כוח למילים. יש כוח עצום למילים. יש כוח עצום, אני רק אומר לכם דבר קטן, לא קשור, וכן קשור. אני גדלתי בבית של הרב אליהו, והרבה אנשים יודעים שהכוח עצום לברכות שלו, אבל אני יכול לומר לכם בצורה הכי פשוטה, כן, מיום שאני ככה זוכר את עצמי, בגיל, נגיד 3, מעולם לא שמעתי את הרב אומר מילה שיש לה משמעות שלילית, כמו נגיד, לך לעזה וכו'. כן, משפט כזה. מעולם הוא לא אמר למישהו. מעולם. הולך לכל הרוחות, דברים כאלה. לא, מילה מעולם המשפט כזה. בטח לא דברים יותר חמור. כל מילה הייתה יצאה שקולה. לא אמר בחיים מילה, אפילו בחיים הוא לא אמר לאדם לך. כי לך זה כמו חילה לך לעבודה. אז היום תמיד לך לחיים טובים ולשלום. אבא, אני הולך, אמר לי לחיים טובים ולשלום. אחרי לא הבנתי למה הוא אומר את זה. כי יש הולך, כוונה הולך, אז יהיה, כן, הולך בדרך כל הארץ. אז תמיד הוא לא משאיר באוויר מילה כזאת. כי יש כוח למילים. יש כוח לקללה, יש כוח לברכה. מי ששומר על כוח הדיבור שלו, אז הדיבור הוא דיבור שעושה רושם, חוקק. מילים עושות משהו. אז אני מדבר על כוח המילים. כל שכן של ראש ממשלה, כל שכן קבל עם ועולם. כן? זה הכוח, לא יחל דברו. ככל היוצא מפיו יעשה. ואני בשבוע האחרון מסתובב ואומר, לא, אנחנו לא מבטרים על ארץ ישראל. ואני מבקש מכולכם גם לומר, בפה, בדיבור, לא, אנחנו לא מבטרים על ארץ ישראל. לא, אנחנו לא מבטרים על ארץ ישראל. עוד פעם. לא, אנחנו לא מבטרים על ארץ ישראל. עוד פעם, חזק. לא, אנחנו לא מבטרים על ארץ ישראל. זהו, ברוך השם, עכשיו הכל בסדר. בטח קדש. ודאי, לא על ירושלים אנחנו לא מבטרים. כי יש כוח לדיבור. אנחנו כאילו באים ואומרים, אתה ראש הממשלה אמרת משפט אחד, יש חילוצים פוליטיים, אתה אומר, בין כל, הוא בטח לא יסכים, הוא בטח לא זה, העיקר אני הרווחתי מה שהרווחתי, אבל אנחנו אומרים לך, עם ישראל אומרים לך, בשם רבי שמעון בר יוחאי, בשם רבי יהודה בר אילאי, בשם רבי עקיבא, בשם הארי הקדוש, בשם רבי יוסף קארו, לא מוותרים על ארץ ישראל. לא רק בשם עצמנו, פה. אני מניח שאנחנו משמשים כדוברים של הרבה מאוד אנשים בעם ישראל, שחשוב שיגידו את הדברים האלה. שיגידו את זה לראש הממשלה ולשרי הממשלה, שיגידו את זה לנשיא טראמפ וכל הסטייט דיפרטמנט ולכל הבית הלבן ולכל הקונגרס ולכל הבית העליון והבית התחתון וכל החבורה. אנחנו לא מבטרים על ארץ ישראל. אין לנו גם זכות לוותר על ארץ ישראל. גם לא בהצהרה שנראית לכאורה חלולה וחסרת משמעות. לא מבטרים על ארץ ישראל. יש כוח למילים. שלא תהיה שום טעות. גם אם ראש הממשלה אמר, אנחנו מאמינים שהוא אמר את זה מנספר ולחוץ. ואם הוא לא אמר מנספר ולחוץ, אתה לא אומר את זה בשמנו. אנחנו לא מסמיכים אותך לומר משפטים כאלה.
לא מסמיכים אותך. זה לא משנה אם אבו מאזן יסכים או לא יסכים, יעמוד בתנאים או לא יעמוד בתנאים, זה בכלל לא משנה. בכלל לא משנה. אנחנו לא כופרים במתנה שנתן הקדוש ברוך הוא לאבות הקדושים. הקדוש ברוך הוא אמר לרחל אמנו, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, ושבו בנים, ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לאחריתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. בחברון צריכים לשבת יהודים, בבית לחם, עירה של רחל אמנו, צריכים לשבת יהודים, זה גבולם. בנחלת בניה של רחל, יוסף, שכם, צריכים לשבת יהודים. לא למסור אותם בידי ערבים. לא למסור. אז מה, נכון שנתת, ישר כוח שנתת לנו את, את האפשרות לגור באלון מורה, ואת האפשרות לגור ביצהר ובקדומים ובשאר המקומות. באמת תודה רבה. אבל באמת אנחנו, מה זאת אומרת? זה שלנו, ממך קיבלנו את ארץ ישראל. לא ממך קיבלנו את ארץ ישראל. אלוקים נתן את ארץ ישראל לעם ישראל. אנחנו שמחים שגם אתה מכיר בזה. אבל זה שאתה מכיר במה שאלוקים אמר, זה לא מרשה לך לקחת לנו מקומות אחרים. אני רק רוצה להסביר מה זה כוח של דיבור. לפני 100 שנה, אולי 101 שנה, בשנת 1919, למניינם, היה דיבור לא בריא, שגרם לנו נזק עצום. להסביר, בסיום מלחמת העולם הראשונה, היה ועידה בסן רמו. סן רמו זה עיירה באיטליה, ושם התכנס חבר הלאומים. מה זה חבר הלאומים? ודאי למדנו כולנו בספרי, בשיעורי ההיסטוריה. זה היה האום, במתכונתו הראשונה, המדינות שניצחו את גרמניה במלחמת העולם הראשונה, קראו להם חבר הלאומים. עדיין ארצות הברית לא הייתה שותפה בזה, כן? זה היה כינס בתוכו הרבה לאומים, אבל לא ארצות הברית. והם התכנסו אחרי מלחמת העולם הראשונה לדון איך לחלק את העולם אחרי שהאימפריה הטורקית קרסה. האימפריה הטורקית שלטה כידוע בטורקיה, באנקרה, באיסטנבול, אבל גם בארץ ישראל, במצרים, בירדן, בעיראק, בסוריה, בהרבה מקומות. אימפריה רקובה, קראו לזה האיש החולה, כך קראו לזה. אימפריה רקובה. היא באמת קרסה במלחמת העולם הראשונה. ובאותה ישיבה בסן רמו ישבו כל האומות, כולם, כולל צרפת שהייתה בהתחלה נגד. והסכימו שעם ישראל יקבל את ארץ ישראל על פי גבולות ההבטחה. דהיינו, מי ים התיכון עד נהר פרת. זו הייתה החלטה. מכירות? לא, לא. אחרי מה שמעתם. לא שמעתם? הנה. מה? אחרי מלחמת העולם הראשונה. במלחמת העולם הראשונה הייתה הצהרת בלפור. הצהרת בלפור הייתה הצהרה שאומרת שעם ישראל יקבל את ארץ ישראל מים התיכון עד נהר פרת. עד נהר פרת, עוד פעם. עד נהר פרת. בואו. וואי וואי. זו הייתה הצהרה, זו הייתה הצהרת בלפור וזו הייתה החלטת חבר לאומים בסן רמו. כן? זו הייתה החלטה. יאללה, נו. מה? יאללה. יאללה, נו. ואז התחילו הערבים לעשות בעיות, להתווכח, לעשות מאומות, כן? ובאו הבריטים ואמרו לחיים ויצמן, שהיה אז נשיא הקונגרס הציוני, תשמע, חיים, אם אלה אין פה הרבה יהודים בארץ ישראל, אם אלה יהודים לא עולים לארץ, אם רק טפטוף ורק זה, ומה תעשו בשטח כזה גדול? והערבים מתנגדים, בוא נעשה הסכם. הערבים יכירו בזכותכם על ארץ ישראל, ואתה תוותר על עבר הירדן המזרחי. מה זה שם? מדבר, מה אכפת לך? בוא תחתום, שבכל מה שמעבר הירדן מזרחה, נקים מדינה חדשה, נקרא לה... ירדן. ירדן זאת מדינה חדשה, לא הייתה מעולם. הוקמה לפני 100 שנה. נקרא לה ירדן, הייתה פייסל יהיה המלך שלה. והערבים יכירו בזכות היהודים על ארץ ישראל. מה אתה אומר על הרעיון? חי בעצמן אמר, מה, לוותר על חצי מארץ ישראל? הוא אומר, אתה מרוויח בזה שלום. שלום עולמי עם הערבים. כדאי לך. מה הייתם עושים? ממילא אתה לא יכול להתיישב בארץ ישראל. ממילא אין לך באיזשהו רווח. אז תצהיר. מה אכפת לך להצהיר?
חיים ויצמן, שהיה מדען דגול, ויהודים הרבה מאוד זכויות, חתם על הסכם עם פייסל. כן? ובהסכם הזה כבר היה צריך להיות ים שלום, כבר 100 שנה, נכון? מה קרה אחרי שהוא חתם? הבריטים הקימו מדינה שקראו לה ירדן, נתנו אותה במתנה, ופייסל, אבן חיג'אז, פייסל אמרו לו, נו, עכשיו תקרא לערבים שלום עם העם היהודי. אמר, למה שאני אקרא להם? אמרו, חתמת. איפה חתמתי? הנה המסמך. איפה? פה? לא קראתי אותו אף פעם. זה בטעות חתמתי, לא התכוונתי. סתם, מישהו היה פה, זה מישהו, לא זוכר איך קוראים לו. ככה, זו הייתה התגובה שלו. שבוע אחרי שהוא חתם, קיבל מדינה ושכח. זה הסיפור עם פייסל. זה מה שנקרא, אשר פיהם דיבר שווא, וימינם ימין שקר. זה ההסכם הראשון של השלום שהיה בין היהודים לערבים לפני 100 שנה. זה הסכם. שווה פחות, לא קליפת שום, קליפת שום זה ביזוי לשום. ביזוי לשום, שום זה דבר חשוב. להגיד שהחתימה שלהם שווה כמו קליפת השום, זה ביזוי לשום. גם זה לא. שום, לפחות אתה יכול לשים אותו בסלט. את מה שהם חתמו, אתה לא יכול לשים אפילו בסלט. זה הערך של ה... על זה אומר דוד המלך. אוי עלי כי גרתי משך, שכנתי עם אהולי קדר. אני שלום וכי אדבר, הם עלי מלחמה. מה זה אהולי קדר? אומר הרמב״ם, באיגרת אמן, משכנאי דערבי. משכן הערבים. אין להם למילה. אז זה אומר, זה מזמור בקוף קף בתהילים. אציל נפשי משפת שקר מלשון רמייה. זה מין תרבות כזאת. זה אגב מה שקרה עם ערפאת. ערפאת אחרי הסכמי אוסלו, אחרי שהוא קיבל פרס נובל לשלום, היה לו הרצאה ביוהנסבורג. ובאותה הרצאה הוא אומר, אתם יודעים, אני חתמתי להסכם אוסלו וקיבלתי פרס נובל, אמרו לו, איך ויתרת על ירושלים? אומר, אני ויתרתי על ירושלים. ההסכם הזה זה כמו הסכם חדייב. זה הסכם חדייב. מוחמד, כשהוא קם, אז הוא, היה שם שבט יהודי, קראו לו קוריש. שבט יהודי, חזק, עשיר, עוצמתי, וזה. והיהודים האלה לא הסכימו לקבל את האסלאם של מוחמד. ומוחמד אמר להם, אתם יודעים מה, בוא נעשה שלום. אתם יודעים, האסלאם זה דת שמאוד קרובה ליהדות, ולקחתי הרבה מהיהדות, ושכנעתי הרבה עובדי אלילים, שיפסיקו עם עבודת אלילים שלהם, אז בוא נעשה הסכם שלום. יהודים הם אוהבי שלום, אמרו לו בסדר, בוא נעשה הסכם שלום. חתמו הסכם שלום, וכשהם ככה הניחו את הנשק מידיהם, הוא התנפל עליהם, שחט את כל הגברים, אנסו את כל האנשים, מכרו את כל הילדים שהם לערבים, לעבדים, והשמיטו את השבט הזה. ואז מזה יצא פטווה, פסק הלכה מוסלמי. מותר לך לשקר את האויבים שלך בשביל להשמיט אותם. הוא אומר, ערפאת, ההסכם הזה, כמו ההסכם ההוא. לא. לקחו את פרס נובל? לא. איך הוא התנהג? בדיוק כך. בדיוק כך. הוא התחייב לשלום, והוא הוציא פיגועים בעצמו. מי המוקטעה הוציא פיגועים? אוטובוסים התפוצצו ביוזמתו. הוא קיבל 10,000 כלי נשק כדי להגן על היהודים מפני החמאס והשתמש בהם כנגד היהודים. יש לי חבר, משפחת דיקשטיין, עליהם השלום. האבא נרצח, האמא נרצחה, הבן נרצח מרובים שהם קיבלו, ערפאת וחייליו קיבלו, מישראל. למה? אשר פיהם דיבר שווא וימינם ימין שקר. אתה מצהיר הצהרה, שזה מחיר. ולמילים שלהם אין שום ערך. יכולים להבטיח 1,000 הבטחות, לא שווה כלום. ראינו זה כבר יותר מפעם אחת. אז איך לא למדנו לקח? אז כל השיעור הזה הוא בשביל שנלמד לקח. הרב, איך בממשלה הם לא אומרים? כל השיעור הזה הוא נועד לנו,
לכם, לכל מי ששומע אותנו, שכשאתם תהיו בממשלה, כשאתם תהיו ראש הממשלה, כשאתם תהיו מנכ"לים, אפילו כשאתם אזרחים, אל תיפלו אחרי ההבל. הרי מה זה הסיפור עם חנה ושבעת בניה? הרי אנטיוכוס בא לילדים של חנה, שקבורים כידוע פה בצפת, ככה מספרים. כן, יש פה בצפת, גבעת חנה. יש פה גבעה שנקראת גבעת חנה, ויש פה מקום שיש, נקרא קבר חנה ושבעת בניה. אומר להם אנטיוכוס, רק תגידו שאתם מאמינים בזאוס. זהו, לא יותר מזה, לא רוצה לכם שום דבר. אמרו לו לא. הוא הורג אותם, אחד אחרי השני. שבע ילדים. רק תגידו, מה קרה? מבקשתי ממך שתעשה משהו, שתעבוד עבודה זרה, שתקטרטורת, לא? לא צריך שתקטרטורת או שתשחט קורבן או כלום. רק תגיד. רק תעשה ככה עם הראש. אני זרוק את הבת, רק תרים אותה מהרצפה. וזה יהודים מסרו נפש לכל אורך ההיסטוריה. על מילים. כי הם הבינו שמילים זה בסוף מעשים. יש סיפור. אני פגשתי אותו מול עיניי. סיפור אמיתי. מזעזע. זה סיפור שהיה בפורטוגל. פורטוגל היה גזירת גירוש, כמו שהיה בספרד, גם בפורטוגל. והייתה קהילה מרוחקת מעיר הבירה, שהיו בה יהודים וגויים. והגזרה הייתה כל מי שלא מתנצר, אחד אותו להעמית. אינקוויזיציה ידוע. מה זה להעמית שם? על המוקד. בא הכומר לרב של היהודים, ואומר לו, תקשיב, שתלכו מפה, לא טוב, אתם הכלכלה של העיר, כל המסחר הזה, בנוי עליכם. להרוג אתכם, כואב לי הלב, אתם אנשים טובים. אפשר לעשות את זה עסקה בינינו? אתם תעשו, כאילו התנצרתם. תבואו ביום שלה כנסייה כמה דקות, תעשו מה שאתם רוצים, תאכלו כשר, תשמרו שבת, תדליקו נרות שבת, תתקעו בשופר בית כנסת, אני מעלים עין מהכל. רק כלפי חוץ, שימו כזה את, זה, את הצלב, ותבואו ביום שלום בית כנסת. סטו, לא רוצה לכם שום דבר חוץ מזה. העיקר, לא תביאו חולים מפה. בא הרב לקהילה, ראשי הקהילה, אמרו, וואלה, איזה רעים גאוני. אנחנו ניצלים, איזה נס, עשה לנו הקדוש ברוך הוא, עשו יום טוב הלל וזה. וככה, כן? קהילה שלמה, כלפי חוץ. משחקים את המשחק, כלפי הפנים, שומרים את כל המצוות. עוברים כמה שנים, והגזרה של הגזרת השמד התבטלה. ואז כל היהודים סמכו, או, סוף סוף, הנה. חוזרים כולם, מתאספים ודנים ואומרים, מה נעשה עכשיו? הגזירה התבטלה, בוא נחזור להם. גם כלפי חוץ היהדות שלנו. זה היה דעת חלק ניכר מהאנשים, אבל חלק אמרו, מי יודע, אולי הגזירה תחזור, שמענו ש... הייתו לדחות את זה בשנה. בשנה אחרי זה שוב התכנסו, ודחו את זה בעוד שנה. ודחו את זה בעוד שנה ועוד שנה, וכבר עברו מאז בערך 400 שנה. ולפני כמה שנים פגשתי את הצאצאים שלהם. כולם כידוע נוצרים למהדרין, כן? התבוללו וזה, הם חכו. קהילה שלמה, קהילה שלמה, רק מי? מילים. זה לא סיפור שאני שמעתי, פגשתי את האנשים. רוצים כאן לחזור לעם ישראל. כמו שאתם יודעים, פורטוגל, ביחד ישראל היא נחשבת מדינה נכשלת. אני לא שאתם, ישראל היא... מעליה בכמה כמה דרגות, הם רוצים כדי לבוא הביתה. הביתה. איפה היית בשעת מבחן? אבל זה לא משהו, הרבה יהודים בספרד עשו? לא יודע, הם רוב, אבל הרבה יהודים בספרד עשו. הרוב יהודים, כאלה שעשו את זה, עשו את זה לא באופן שכזה. פה זה היה ממש משחק. פשוט הוא אמר להם, אני לא רוצה שתתנצרו. רוב יהודים בספרד, אני לא מאשים אותם, חייל, לא דן אותם. לא רוב, זה לא רוב היהודים, אבל הרבה. התנצרו כי אמרו, אין לי את הכוח לעזוב את הרכוש שלי. אין לי את הכוח ללכת לנדודים. אז הם התנצרו. אבל שם זה היה, כאילו, מלכתחילה מהשפה ולחוץ.
התוצאה הייתה שכל הקהילה התבוללה. כל הקהילה נטמעה. ממילים. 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 נסיים בסיפור טוב. יש לי חבר שחזר בתשובה מסיפור כזה. ולמדתי אותו בישיבה. ואינו חברותה, אינו לומדים בצהריים, אני זוכר, בין אחת לשתיים. והוא היה שחקן בתיאטרון, ולא יודע איפה, בקאמרי, כל מיני מקומות כאלה. וחזר בתשובה. ואף פעם לא שאלתי אותו, וגם הוא לא סיפר לי למה הוא חזר בתשובה. אבל יום אחד, אתם יודעים, לומדים, אז ככה, לפני שאתה מתחיל, ואחרי שאתה מסיים, יש לך שתי דקות לקשקש. ואז הוא אומר, אתה יודע למה חזרתי בתשובה? אני הייתי בתיאטרון. והייתי צריך, במשחק, לא באמת, כאילו, לומר לחבר שלי, טיפש, רשע. מילים קשות, כן? לא באמת. ואני אומר לו את זה, ואני מרגיש, זה לא יפה. ואני אומר לו אחר כך, אחרי זה, אחרי החזרות, תשמע, לא התכוונתי. אבל מה, נפגעתי. אבל זה רק המשחק. אני, מה זה משחק? זה החיים. מה זה משחק? מה זה רק המשחק? אני הבנתי שהחיים זה לא משחק. והמשחק הוא החיים. ואם אתה משחק את החיים, אז אתה משחק את החיים, כל החיים שלך. אז כל החיים שלך זה משחק. אז אתה פה לא חי את החיים האמיתיים, אתה חי את המשחק של החיים. נדמה לך שזה משחק, וזה לא משחק. זה חיים. אומר, הבנתי שאין הבדל בין משחק לחיים. מה זאת אומרת, במשחק אתה יכול לרצוח מישהו? במשחק אתה יכול להרביץ למישהו? זה רק משחק. אז אתה יכול לנוס מישהו, כי זה רק משחק. מה זה? זה רק משחק. מה קרה? אין דבר כזה רק משחק. זה החיים. כשהבנתי שגם המשחק זה חלק מהחיים, ואתה לא יכול לשחק את החיים, אז אמרתי, אם ככה, אז אני מצאתי את דרכי לישיבה. זה האמת. אין בחיים שום רגע שום משחק. אין שנייה שהיא משחק. כל החיים הם אמיתיים. וכל מילה היא אמיתית. וכל תנועה היא אמיתית. וכל מעשה הוא אמיתי. וכל דבר בחיים הוא חלק מהחיים. אז זהו, אנחנו סיימנו את השיעור. כן, בבקשה. אתה מצא לי הרבה פעם לשמוע אנשים אומרים שזה, שזה לא, כאילו, שזה לא כזה נורא, כאילו. מה לא נורא? קללות. כן. נורא והיום. נורא והיום, בטח זה יש לנו משמעות. קללות זה הדבר הכי... אדם צריך להיזהר מזה כמו מאש. אני אספר לכם סיפור, לא נעים, אבל אני כבר דיברתי על זה. אני הכרתי מישהו. לא משנה איפה, לא משנה מה. שכל החיים שלהם כלל. כל החיים שלהם כלל. ותפסתי אותו. אמרתי, אני אסור. הייתי רב צעיר מאוד. ככה, היה רגיל. כל דבר. ביקש כוס תה, קיבל כוס מים. יסרף העולם. ושם ירחם, כל משהו כדי לפגע קרה לו. כל מה שהוא כאלה קרה לו. כמה פעמים הזהרתי אותו. אמרתי לו, אתה לא מבין, יש כוח למילים. הגמרא אומרת את זה, זה כתוב בגמרא, איפה ידעתי את זה? בגמרא, אז הייתי רב צעיר, לא נתקלתי בזה בחיים. אבל ראיתי איך זה עובד, אספר לכם עוד סיפור. צפת זאת עיר לא גדולה, נכון? עיר קטנה. אבל יש פה בית עלמין, בית עלמין, יש הלכה שאומרת שלא משאירים קברים פתוחים, כאילו אתה לא משאיר קבר פתוח, כאילו אתה מזמין מישהו, חס ושלום. קיצור, ובחר עשינו שם אז תכנו לבית העלמין, ואנחנו אומרים, אוקיי, אם יהיה ביום אחד הלוויה, אז נעשה ככה, ואם שתי הלוויות ביום, אז נעשה ככה וכך. והם יושבים, יש לו שלוש הלוויות ביום. בצפת אף פעם לא היה שלוש הלוויות ביום. אבל יום למחרת היו שלוש הלוויות.
אגב, זה היה ברור לי שזה מה שיקרה. כשהוא שאל, יום למחרת הוא יפה לשלוויות. מעולם לא היה דבר כזה בצפת, חוץ מאותו יום. יש כוח למילים. אדם צריך תמיד להשתדל להשתמש במילים טובות. אין לי כעת. יהיה לי יותר מאוחר. במקום להגיד את השלילי, להגיד את החיובי. שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, שיהיה לכם רק מילים טובות בחיים. שתשמעו רק מילים טובות. שתגידו רק מילים אמיתיות. רק מילים טובות. רק דברים מחיים, משמחים, מעצימים, בונים, יוצרים. אמן ואמן.